הרי אנחנו מכירים מסודרים, ובמסודרים איפשהו זה היה פנטזיה שהיינו צעירים של מי אנחנו רוצים להיות, והפרלמנט הוא במובן מסוים של מי אנחנו מפחדים שנהיה. כי כולם איפשהו זה הרגע הזה שאתה כבר יוצא מהמעגל, אתה כבר יושב ליד השולחן בימי שישי, הצעירים כבר מנהלים את המדינה, ואתה כבר מדבר, אתה כבר מחוץ למשחק, אתה כבר לא פעיל, ויש משהו, אני חושב, גם קומיקאים, ואנחנו מדברים על זה, אין לנו עוד הרבה שנים. כאילו 5, גג, אני פה, אנחנו מושכים מה שנקרא, יש, בקומדיה אני חושב קשה להגיע לגיל 50 ועוד להמשיך, אתה איפשהו, לא יודע מה קורה להומור, אבל אתה מפסיק להיות מצחיק איפשהו באזור גיל 50, אז אנחנו מרגישים שאנחנו באמת בשנים האחרונות שלנו, עוד שנייה נהיה אלה מהפרלמנט שיושבים ורואים טלוויזיה ומדברים על הצעירים האלה שעושים דברים באינטרנט. אז ככה, המערכון של הפוקר, ישבנו לדעתי איזה 4 ימים לחפש מערכון לג'ורג', 4 ימים, חודשיים, אבל 4 ימים ברצף למצוא מערכון לג'ורג', ואז קמתי, אמרתי, די, נמאס לי, אין לו מערכון לג'ורג', איך הוא להזדהן, ואיך שיצאתי הם הביאו רעיון המתות של הפוקר. אני היחיד שמשחק בפוקר, אבל זה הרעיון שלהם למערכון הזה, והידיים זה תיאור של מישהו משחק בפוקר. בואו נפתח שולחן, זה מה שמעניין אותי עכשיו. אז אני משחק פוקר, כן, וזה מי שמשחק ומבין פוקר זה תיאור של ידיים מאוד נדירות בפוקר ותסכול של שחקן פוקר מקצועי. זהו. הכל באהבה ועל סכומים קטנים. הוא מציג את זה ככה, במשך שנה, כל יום היה נפתח ואיזשהו מספר לנו את הידיים שהיו לו אתמול, ואז הוא מקבל פלוט, יש לי בוא נפתח את לו דרמה, כל פגישה הייתה מתחילה בכל הידיים שהיו במשחק, ככה חפר לנו חצי שנה, כל בוקר, מה היה אתמול בבוקר, כן, בסדר. הוא הרי קלפן. לא, אז במסגרת הזה אנחנו משתדלים כמה שיותר בדיוק כמו עם הטוקילסטיק ועם זה, לעבוד באמת עם החומרים שלנו, כי זה הכי קל, כי תצטרך לאלתר, אתה תוכל לאלתר, אתה היית שם, אתה מרגיש את זה, זה משהו שקרה לך הרגע. ואז אמרנו, אוקיי, הוא כל כך באובססיה של הפוקר, אם נמצא משהו עם פוקר, זה יכול להיות לו קל לאלתר, ומהרגע שאתה אומר, אוקיי, ג'ורג' ופוקר, זה כבר כותב את עצמו, לא כותב. אין פה אפשרות לפסיצור, והם יודעים את זה. זה מה שאנחנו יכולים להביא, גם זה הולך בקושי. זהו, אף אחד לא, אין... נכון? כן. זה גם, אוקיי, הם אומרים אנחנו רוצים 20 פרקים, אנחנו אומרים להם, אנחנו יכולים 4, רוצים או לא? זה מה יש, אין לנו יכולת, אולי 5, עזוב, זה באמת לא, אנחנו עושים את המקסימום שאנחנו יכולים, ההצעה שלנו, זה תמיד נעשה ומתן, אם אין לך מה, אתם לא רוצים, לא נעשה, אמרנו להם. אנחנו יכולים לעשות 5 פרקים, בעונה הראשונה. אם לא רוצים, לא נעשה. דבר אחד, אני רואה שמצלמים, אני מאוד אוהב סברי מרנן. יש 78 פרקים בעונה. וכל העניין עם הפוקר זה היה מתיחה לראות איך תגיבו, ווואלה, עמדתם בזה יפה. אני אוהב את כולם, את כל העדות ואת כל העולם. גם אני חושב שצריך לזכור באנו באמת בסך הכל מארץ נהדרת שמתקתקים שם וצריך את זה והשבוע וזה, יאללה, אנחנו את המערכון, והיה רעב באמת לקחת את הדברים עם זמן, לא לחשוב שזה לשבוע הבא עוד ועוד זה, אלא לעשות באמת דברים שמזוקקים את הבסט של הבסט של ואנחנו גם אוהבים מארץ נהדרת. לא, זה משהו אחר. כאילו משהו אחר. ואשתי אני אוהב. אני אוהב גם את אשתו, זה בסדר. אפשר להגיד שאני לא יכול לראות פרק של סברי מרנן. אבל יש דברים שבעיניי עושים נזק תרבותי ונזק להומור, ואני לא חושב איפה המיקרופון המקולקל? הוא סתם צוחק וזה היה עוד מתיחה ואתם נופלים בכל המתיחות. שאלה הבאה. בסדר, לא, רק מה שאני אנסה להגיד, זה כשלפעמים, לא, אני אעדן את זה. זה לא הפעם ראשונה שהוא מסבך אותה. בטלוויזיה מסחרית אתה מקבל פר פרק,
ולכן אחת הסיבות שקשה לנו להמשיך עם הפרלמנט זה כי הפרויקט הזה כמה שמשלמים לנו יפה, ברגע שאתה מקבל פר פרק ועושה כל כך מעט, זה פרויקט לא כלכלי. קשת מפסידה עליו, והיא אומרת אני מוכנה להפסיד אפילו עוד $100,000, תעשו עוד, אבל יש גבול לכמה אני מוכנה להפסיד. ולנו ברגע שאתה עובד על פרק 1-3 חודשים, אז לא משנה כמה אתה מקבל, זה מגיע לשכר נורא נמוך. וסברים הרענן לצורך העניין, מהרגע שאתה מקבל פר פרק, ההיתכנות הכלכלית של הפרויקט הזה, הרבה יותר טבעית לטלוויזיה מסחרית. אז איפשהו, אתה יודע, הקפיטליזם מייצר ומעודד, סברים הרענן, אני מאוד מבין, אני חושב שכל אחד... מבוא לפילוסופיה באולם ליד, חוג תיאטרון מעלה. לא מביאים אנשים מגבעתיים מתל אביב בשביל להביך אותם עם שאלה לא נכונה. יש שאלות מהקהל? יש שאלות מהקהל, בבקשה. היד עם הזקן. האם אתם מרגישים שזאת פלטפורמה חופשייה מבחינתכם ליצור? שאלה יפה במקום. כן, כן. לא. זה כל מה שנוצר פה, ובגלל זה גם אין הרבה פרקים. אנחנו יושבים עם מפגשי פרלמנט שלנו בצורה כזאת, עם בירות ומסטיקים, ופשוט מצחיקים אחד את השני. יושבים שעות, מקליטים הכל ברשם קול או באייפונים, ויש לנו עשרות שעות, מאות שעות של מפגשים כאלה מוקלטים, שככה זה נוצר, בכיף, רק ככה. כאילו, אחר כך יש תהליך של תסרות של כמה חודשים לשבת, ומה שאהבנו במפגשים האלה כן לתסרט, אבל זה נוצר מהכיף ומהחברות שלנו באמת, ואי אפשר לעשות את זה באף מקום אחר. כי אתה צריך גם למשל בארץ, אתה צריך להביא כל שבוע תוכנית, אין זמן לכיף הזה. אז אנחנו לוקחים שנה, חצי שנה, ומה שיוצא, בגלל זה אנחנו לא מתחייבים על מספר פרקים, ולא, זה זכות גדולה. ובעיקרון הדיל שלנו, יש לנו קשת בשתי העונות, העירו לנו על מערכון אחד. הדיל שלנו איתם, בגדול, איזה? אני חושב שזה היה, מה אפשר להגיד? אמציה בטיול שורשים בפולין, שנסענו באמת... זה התחיל כספיישל פר של 15 דקות. הפעם היחידה שקיבלתי טלפון מאבי ניר אחרי שהוא ראה משהו, והשאלה הראשונה הייתה, מה זה? אז כן, דבר ראשון כן. אבל בעיקרון יש לנו, אנחנו שבוע לפני הצילומים פחות או יותר מעבירים את התסריטים, לא קיבלנו אף פעם אף הערה. כשאנחנו גומרים לערוך, אנחנו מראים להם את הפרקים, גם שם מקבלים המלצות, אבל הדיאלוג, הם מבינים, אני חושב, שיש מספיק איזונים בתוך הקבוצה, וככל שהם ייתנו לנו יותר אחריות ויותר חופש, זה יהיה יותר טוב למוצר, וממש אני אומר לך, שיחת טלפון אחת בשתי עונות, זה תענוג, לנו זה חלום, אבל כמובן with great power comes a great responsibility, זאת אומרת אנחנו יודעים שבגלל שההחלטות הן שלנו, אז הרבה פעמים אנחנו מנהלים את הדיון כבר בפנים, כדי לא לאבד את המקום. כמה התסריט קרוב הרוב מתוסרט מילה במילה, יש לי דוגמה אחת שאני זוכר שמשהו נולד מתוך עשייה של קטע אחר, זה הקטע של בעונה הראשונה של שירי מימון, עם השיר. צילמנו מערכון אחד שהיה מערכון אסוציאציות, נוסעים באוטו, ובדרך התחלנו סתם לשיר ריטה וכל מיני כאלה, ואז נורא הצחיק אותנו שהם שרים את זה, או שהמציה שר את זה כמו בחורה, כי הוא חושב שכולם ישנים, וזה נולד שם, אחרי תהליך הכתיבה כבר, ואז עשינו את זה. אפילו שהרבה פעמים, במיוחד שראובן ושאולי היו אחד על אחד, אז הם אפשרו לעצמם יותר לאלתר. זה יותר קשה שיש כבר שלושה, או נגיד בשולחן זה ממש קשה, אחרת זה נהיה סתם סמטוחה, אבל נגיד כמו להביא ביד, מאוד, נתתם שם הרבה. קטע למשל, אני זוכר ביום כיפור במערכון מהעונה הראשונה, שפתאום אסף הביא את הספר של קרין גורן, ואמר שאתה, זה כאילו במקום קרה משהו ששחקנו... גם את התקנון הבאת שם. כן, כאילו היה כזה דברים שקורים, אבל אנחנו די מתסרטים, וכל
זה נראה מאולתר הרבה, זה נראה בשפה שזורמת וכל זה נעשה בכתיבה בואו שלא נרדם, נראה פרק ונלך הביתה. עוד רגע, אבל יש פה חמודה, את תקרא לי חמודה, בבקשה, כן, חמודה. מהשראה לראובן, תודה רבה, זה אומנות של שחקן, זה משהו ברמה בינלאומית. השאלה היא איך אפשר לגלם דמות בכזאת גאונות? ראובן שאלה, למה לא רואים אותי עוד? והיא חושבת שאני די מוביל את התעשייה. אני כמובן לא מסכים עם כל הטענות. ראובן, פשוט אנחנו מדברים כל הזמן, דיברנו כמו שאולי. אנחנו כותבים ביחד, הדיבור גם ביחד בינינו כמו שאולי. ונוצר עוד שאולי, רק שעם הזמן הוא נהיה מטומטם יותר. והדבקנו לו את הקטע הזה שקצת, יש לי זיכרון אחד, אפרופו פתח תקווה, מפתח תקווה באמת מהילדות, שהיה מישהו צעיר, בא לפלאפל עם כיפה לבנה, וראית שהוא בעניין של הדת בערך שבועיים, ואז הוא נדחף עבד כולם, ואז מישהו אמר לו, אתה אכפת לך, אתה נדחף פה לפני התור, אז הוא אמר לו, כן, דרך ארץ קדמה לתורה. ואני חושב שזה הרבה מההיגיון של ראובן. טוב, לגבי השפה שבפרלמנט יש שפה אחרת, מה המטרות של זה, לאן, נמק. אני חושב שזה חלק מהכיף שלנו, זה כן יוצא לנו בשיחות, במפגשים האלה, אנחנו יושבים על זה ואוכלים את הראש אחד לשני. זה הרבה מדברים ששומעים מאנשים מסביב, ולפעמים כאילו שומרים את המנגינה, אבל משנים, כמו במקום תזכה למצוות, תזכה לנרות. זה יושב על הניגון וזה נשמע בסדר לרגע, כי פשוטה, אתה נכון. לרוב זה משחק שיש את המנגינה, אבל המשמעות היא לא בדיוק נכונה. יש עוד דוגמאות לזה? מה זה 70, מה זה קאסט וזה. יש את הניגון של הדבר עצמו, שמדברים כאילו תורה וזה, הבפנים הוא ליד. הרצון שלנו בסופו של דבר זה להצחיק. זאת אומרת, אנחנו אומרים את זה, את יודעת, הקלישאה הזה שכל קומיקאי קורא את אמא שלו, באמת, מה שאנחנו הכי רוצים זה להצחיק את עצמנו. נשתמש עכשיו הרבה פעמים, מה שצריך בשביל להצחיק את עצמנו, זה לפעמים משחקי מילים, לפעמים דברים יותר עם עומק, לפעמים אתה צריך עלילה בשביל להצחיק, אם היה אפשר להצחיק בככה, היינו עושים רק ככה. פשוט זה דורש היום כבר יותר עלילות וכתיבה ותסריט ומשחקי מילים והמון המון דברים, רק בשביל לשמוע את כמה עשרות האלה צוחקים. אני חושב שזה בסופו של דבר מה שאנחנו מחפשים, את הצחוק הזה, ואם אנחנו אומרים, אם הצחקנו ילד אחד. אם הצלחנו להצחיק ילד אחד בדרום, בתקופה הזאת, אז זה על הפנים, כי כל הבלגן הזה בשביל ילד אחד, זה ממש לשווה את זה, ויכול לראות יובל המבולבל, השאיפה שלנו יותר גדולה.